כן, אנחנו, אם כן, נדבר היום על הקטע שחילקתי לכם, ואני מאמין שיש לכל אחד את הדף הזה, והוא בכותרת הנרשם קטע לעיון. כמובן היום היא אני רוצה סתם שמישהו יקרא כדי שאנחנו נתרענן באינפורמציה שיש בתוך הקטע, הוא קטע קצר, ושהשומעים גם יבינו במה מדובר. אז מי יכול לקרוא את הקטע? בואו נשמע את... أنا أقرأ. תקרא. תודה. הנאשם ישב על ספסל הנאשמים והקשיב לדברי הקטגור אשר הביא את כתב האישום נגדו. הוא היה גבר כבן 30, לבוש חולצה פתוחה וקנצי כן, מאיה, לאוול, אחרי סתיו. הנאשם ישב על ספסל הנאשמים והקשיב לדברי הקטגור אשר הביא את כתב האישום נגדו. הוא היה גבר כבן 30, לבוש חולצה פתוחה ומכנסי חאקי. פניו היו רציניות והביעו דאגה. אחרי דברי התובע נקראו 3 עדים, מדברי שלושתם התברר שהאיש רצח את חברו לעבודה בשעת סכסוך ביניהם. מן העדות נודע גם כן שהנרצח הוציא דיבה על הנאשם וכולם האמינו לשמועות שהוא הפיץ. הנאשם דרש מן הנרצח שיוכיח את הדברים שסיפר, ואז פרץ הריב. פתאום הוציא הנאשם סכין ופצע את השני שנפטר כעבור שבועיים בבית החולים. הנאשם טען שכעסו לא ידע מה שהוא עושה. בפסק הדין התחשבו בטענה הזאת והנאשם נידון רק ל10 שנים. רק ל10 שנים. בסדר גמור. אני לא יודע מה אני עושה. תכף נדון בו, בעניין שלו, ונבדוק אם הוא ראוי באמת ל10 שנים או לא ל10 שנים, כיוון שמדובר כאן ברצח, לא בהריגה. נחליט בסוף. כן. והרי יש הבדל בין רצח והריגה, נכון? מה רצח ומה הריגה? עוד פעם, מה זה רצח ומה זה הריגה? בעברית, בואו נסביר את זה בעברית. רצח זה המתת אדם בכוונה תחילה או במזיד, מה שנקרא, או במזיד עמדן מע סבח الإصرار والترصد. לעומת זה, הריגה המתת אדם ללא כוונה, يعني במקרה, מה שנקרא, אחרי תאונה כלשהי, ואז או הגנה עצמית, נכון? הגנה עצמית. יכול להיות. אנחנו לא נדון בענייני החוקה והחוק והמשפט
מה זה בדיוק המקרה המסוים, אם הוא הריגה או רצח, אלא בקווים כלליים, בקווים כלליים, מה שמתכוונים לו, אז זה רצח, מה שלא מתכוונים לו, זה בכוונה תחילה. ותלוי בנסיבות, תמיד תלוי בנסיבות, כל מקרה, אפילו המקרה שלפנינו עומד בקטע, אז אם נציב שני שופטים למשל, כל אחד בחדר שונה, ונבקש מהם לשפוט את המקרה הזה, כל אחד ישפוט אחרת, מפני שהנסיבות שהוא מתרשם ממנה הם אחרים לגמרי. לכן קשה לקבוע אם יקבעו כאן, במקרה שאת הצגת מרם, שמדובר ברצח או בהריגה. הגנה עצמית יכול להיות רצח, הוא יכל למשל להתאפק ולא להמית את הזולת, יכל להתאפק, כן? מלך נפסו. ויכל, או שהוא בחר בין שתי אופציות, מה שנקרא. בחר בין, מה זה אופציה? בחירה. הוא בחר לנהוג בדרך האלימה ביותר. בכל מקום, עוד פעם, בואו נקרא את זה ברצף, ואני רוצה אחר כך לדון